שלום לכם וברוכים הבאים לישראל בידוד, התוכנית שמכניסה לכם בידור לבידוד. יפה. שימו לב, בין כל המנויים שהגיבו לפרק שלנו ביוטיוב, נגריל 5 מוצרי קוסמטיקה של המותג מור ממן קוסמטיקס. אז לחצו עכשיו על הפעמון, ירשמו כמנויים של ישראל בידור וכתבו לנו בתגובות למה דווקא לכם מגיע לזכות. יואו, זה מה זה שווה? אני גם יכולה להשתתף? לא, לנו אסור. ביררתי, אסור לנו. אז אחרי שנרשמתם, אנחנו יכולים להתחיל עם תוכנית יום שלישי שמשודרת בחסות ארוויק, מוצרי ניחוח לבית, והפעם בניחוח חלום ליל קיץ. ליל קיץ. כן. כאמור, חלק מהרעיון שלנו בישראל בידוד הוא לנתק את הצופים מהחדשות ולתת להם זמן שפיות בתוך כל הטירוף שאנחנו חווים. אבל מה לעשות שנגיף הקורונה לא עושה הנחות והוא מגיע לכל מקום? פחות משבוע עבר מאז שדניאלה קריסטי הייתה באולפן הסטרילי של ישראל בידור, ושלשום היא התבשרה שאימא שלה הובחנה כחולת קורונה. סיפור לא פשוט ואפילו די מלחיץ, אבל כשרואים את הסרטון הבלעדי ששלחה לנו דניאלה עם בן זוגה קווין רובין, קצת נרגעים. היי לכל עוקבי ישראל בידור, אני רוצה לספר לכם איך גיליתי את זה שאימא שלי חולה בקורונה. היא חזרה מחול לפני שבועיים, בשבוע השני של הבידוד התחילה להרגיש לא טוב, אמרתי לה דחוף ללכת לעשות בדיקה, ואחרי יומיים הודיעו לה שזה חיובי. זה היה אלם, לא האמנתי, חשבתי שהיא עובדת עליי בהתחלה, אז אמרתי לה כאילו... כל היום הלכנו בבית ואמרנו יואו, לריסה חולת קורונה, לריסה זה לא נתפס. כאילו ניסיתי להבין את זה, זה לא נתפס פשוט. ואנחנו רוצים להגיד לכם, כל הצופים עכשיו, תשמרו על עצמכם, אל תצאו מהבית, ואם אתם חייבים לצאת מהבית עם כפפות ועם מסכה, זה יכול לקרות לכל אחד, כמו שזה קרה לאימא של דני, שהיא רק הייתה בטיסה בדיוק 4 שעות, והנה היא נדבקה. אז תשמרו על עצמכם, ואנחנו אוהבים אתכם מלא מלא ומלא נשיקות. איזה גדולים הם, אימאלה, אימאלה. טוב, אני מאחלת לאימא של דניאלה רפואה שלמה, ולנו מאחלת שזאת תהיה הידיעה האחרונה על קורונה במהדורה. אמן. מבקשת, לירון. אמן, אמן. ובמעבר חד, לירון, את כבר יודעת את מי אני הכי אוהבת בתעשייה? ברור, כן, זה קל, נועה קירל, את לא רק מאוהבת בה, את חולה עליה, אין דברים כאלה. טוב, אז תראי את התמונה הבאה שלה יחד עם רומי פרנקל משנת 2016. וואו. בימים שהן הצטלמו יחד למותג מקומי שעושה רסטות בשיער. אני רואה. וואה, נו. טוב, אז להזכירך, רומי היא בת הזוג של ברק שמיר, האקס המיתולוגי של נועה. לא. עשה את הקישור? ממש חילופי זוגות. כן, כן, כן. את יודעת שעוד מעט פסח וכל הניקיונות הם בשיא שלהם. אם אני יודעת, אחותי לא נשאר לי כבר ידיים מכל הארונות שניקיתי השבוע, והוא רק התחיל. בדיוק, ארונות. אז אתמול, כשהתחלתי לסדר את הארונות, מצאתי באלבומים המשפחתיים שמה, אלבומים כאלה מגניבים, והתיישבתי לראות איך אני ואנחנו, את יודעת, היינו נראים בתוך ילדים. את יודעת מה זה מזכיר לי? את האתגר שעשיתי באינסטוש, אתגר הילדות. את העלית? לי לא היה אומץ להעלות אותו. מה זאת אומרת? למה זה הכי מגניב בעולם? תראי למשל את תמונות הילדות של הזוג אלעד ולי, הרבה לפני שהם גדלו והתאהבו, את יודעת. יואו, תראי איזה מתוקים. ממש אפשר גם לראות איך הילד יראה, הילד המשותף שלהם. את לא רומזת משהו, נכון? אני? מה פתאום? לא רומזת. לא, את שלא זה, את יודעת. לא, מה פתאום, מה? אז רגע לפני שהיא מתגייסת, אני חייבת לשתף תמונה שלה שמצאתי ברשת. וואו, ענן, לאן את רצה? אולי תהיה קצת יותר ברורה, תמונה של מי, מי מתגייסת, מה קורה? קודם כל, כן, את צודקת. צודקת, התלהבתי, את יודעת, מרוב ההתלהבות שכחתי לציין שאני מדברת על אלין כהן. אלין. אז רגע לפני שהיא מתגייסת, ואחרי המוצרים המושלמים שהיא הוציאה, נחמד לחזור כזה, לחזור לאחת התמונות הראשונות שהיא העלתה לרשת. מה, מתי זה קרה? לפני 5 שנים. גדול, כבר אז ראו שיש לה סטייל, קלטי. אמרת סטייל, אמרת אביבית בר זוהר. אין, אני מאמצת כל טיפ שהיא נותנת. שנמשיך? נמשיך. ישראל בידוד, מה שלומכם? טוב, ביקשו ממני להביא לכם טיפ, אז הטיפ שלי הוא מאוד מאוד ברור. תהיו בשמחה תמידית. תהיו בבידוד הזה בשמחה, ולא בתלונות כל היום, מה אני עושה? אני בדיכאון, אני לא יכול, אני גמור. לא! מי שיש לו שמחה בלב, יש לו את הכל. והוא יכול לעבור את הבידוד הזה בכל כך כל כך קלות. תהיו בשמחת חיים, בלי דיכאון, בלי להתלונן, ואני מבטיחה לכם שהבידוד הזה... ככה, ככה יעבור לכם. אני מאמצת כל טיפ שהיא נותנת. שנמשיך? נמשיך. ברוכים הבאים לאולפן הסטרילי של ישראל בידוד, בחסות ארוויק, והיום בניחוח חלום ליל קיץ. ועם התוכניות שמחכות לכם היום, מצב הרוח בטוח יהיה יותר טוב. אז נתחיל עם מור ממן והטיפים שלה לאיפור, אז בואו נקבל אותה, מור ממן! מורצ'וק, מרפקים, נכון? נכון שהמוזיקה הזאת עושה כאילו... אנרגיה. לגמרי, לגמרי. זה מוצר שמעמיד את הגבות לאורך כל היום, והוא עשיר בשמנים שמעודדים את הצמיחה של השערה. כן. וגורמים ממש
לצמיחה. אם את רוצה... זה גאוני, את יודעת? כי אומרים שבדרך כלל מי שצובע ומי שקצת מריז, זה קצת עולה שלו את נכון. הגבות. בכל אופן, המוצרים הם ממש כאילו על היופי הטבעי של האישה, על ה... באמת אני המאמין שלי שאישה לא צריכה להמיס על עצמה באיפור בשביל להרגיש יפה. נכון. כן, כוח נשי. ותודה רבה מורי שהיית איתנו. תודה רבה כיף. מור, תודה על הטיפים. ואנחנו לא מבטרות לך, אנחנו רוצות כזה משלוח הביתה. משלוח כזה לבעל. שולחת לך את הכתובת שלי, לירון כן, דחוף, אני רוצה לקבל את מעיין אשכנזי ואביחי אוחנה. וואו, איזה כלב חמוד. מרפק, לא, רגע, בוא נעצור הכל. אביחי. אף אחד לא ידע, לא שמע, לא דיבר של אביחי ומעיין, יש ילד חדש. מה זה? ילדה. כל היא עשתה עליי פיפי. ילדתי אותה לפני 4 חודשים. איך הייתה הלידה, מעייני? לקחתי פידורל. קשה מאוד, לקחתי הפידורל, היה לי ממש קשה. אתם מוכנים היום למשחקים שהכנו לכם? יש לנו 3 משחקים. כן, אז תהיו מוכנים. יש פרסים אבל? ברור שיש פרסים, הוא שאל אם יש פרסים, מן. אני רק רוצה להגיד לכם כסף. אני רוצה מצייר אביר של ארוויק. מעיין ואביחי, אתם מוכנים? כן. מישהו חתך את אביחי בכביש, איך הוא יגיב? איך הוא יגיב? בואו, אני חייב לכתוב את זה. חתך את אביחי בכביש. אבל אביחי לא נוהג. לא משנה, אבל הוא חתך אותי. כן, חתך מישהו, כן. איך אביחי יגיב? אביחי יחייך. היי, לא לספר. ויגיד. בונה, אתם לא מתואמים בעלי למה. תקשיבו. הוא מנסה להכשיל אותי בכוונה בוודאות. מעיין כתבה, יקלל ויצעק. ואביחי כתב, אביחי יחייך. יגיד לו. ויגיד לו... אוהב אותך. אוהב אותך. איזה שקרן ממושכם. הם מכירים, נראה לי שהוא רוצה שהיא תפסיד. לא, לא, אחרי הקורונה, אני התחלתי פשוט לאהוב אחד את השני. בכל זאת, אנחנו... הקורונה באה לנו כי אנחנו לא מחוברים כל כך. כן, הקורונה נעשה לנו משהו בנפש. אביחי, תנסה רגע להיכנס לריכוז. איזה חלק בגוף שלך מעיין הכי אוהבת? מה? אני מבקשת תשובה... תשובה כנה, כנה, תגיד את זה בבקשה, כנה, כנה, ובבקשה תהיו מצוימים. אני גם צריך להגיד איזה חלק אני אוהב. לא, איזה חלק אתה חושב שהיא אוהבת בך. היא אוהבת בי. איזה חלק, דה, אני מתה. אני אוהבת בך. יואו, מעיין, ריגשת. אביחי. אני אעזור לך לפגוע. אוקיי, okay, אז זה גם עוד טעות, אביחי כתב עיניים ואת כתבת את הלב. איי! במשחק הבא אנחנו הולכים להביא לכם קערות עם דברים בפנים, ואתם פשוט צריכים לנחש מה זה. אוקיי. רק על ידי חוש המישוש, בסדר? מעיין, אביחי, אתם מוכנים? כן. אתם מוזמנים להכניס את היד, כן, כן, זה פה. הראשון שאומר מצליח, אז תהיו מהירים, תכניסו. קטשופ. יפה, אביחי. כבוד. וואו. נקודה לאביחי. רגע. ג'לי. ג'לי? לא, זה לא ג'לי. כן, זה ג'לי, חברים, זה ג'לי. אחת אחת, מעיין, יפה. ג'לי. לא, מה? ביחד, 3, 4, ו... לחם. אבל אימא... רגע, אני לא נגעתי אפילו, זה לא פייר. הוא צודק. זה סנדוויץ' עם עגבניה. כן, אבל סנדוויץ' עם מה? עגבניה. וואו. יפה! אני לא מאמינה! הוא מציץ, הוא מציץ מטעה של עולם! אני לא רואה עם זה ובלי זה. חבר'ה, דבר שאני ממש נגדו, אבל בסדר, קדימה. מה זה זה? סיגריות, סיגריות, סיגריות! נכון, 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 סיגריות. נעשה שאלת שובר שוויון. מי המפורסמת שגילתה את בר רפאלי? שושה טרי. 2, סנדרה רינגלר. מה היה רוצה שאני אגלה לה? 3, לאה סמירר. 4, ירדן הרזי. סנדרה רינגלר. אני רק מזכירה שאם טעית, מעיין מנצחת, מה? טעית! טעית! כבר! מעיין מנצחת! חבר'ה, חבר'ה, יש לנו קודם כל מתנה למנצחת, מארז של ארוויק. מאמי, רק שאתה מתנשא וחשבתי שאתה יותר טוב ממני. בבקשה, זה יעשה לך טוב, ריח בבית. לפחות אביחי עם מארז של ארוויק, זה גם נוגע אליך, כי אתם חיים ביחד באותו בית הזה. חבר'ה, יש לי פה את השייק שלנו. וואי, וואי, זה דוחה ברמות. מאמי, זה בריא, זה בריא. זה גם טוב לתקופה שלנו, זה מאוד טעים. מה זה, אביחי? אביחי! דוחה? חברים, חברים. עכשיו אפשר להתעשק. אנחנו באולפן הסטרילי של ישראל, בידור ואירוויק, מוצרי ניחוח לבית. אנחנו רוצים לבדוק מה שלום שירלי סידיק מהאח הגדול, אז היא ממש עולה לנו לפייסטיים.
היי שירלי. היי שירלי. היי. מה שלומך? בסדר, מתרגלים לאט לאט לבידוד. מבידוד לבידוד, כמו שאמר לנו נירו. את יודעת שבאמת בתוך הבית היה לך שיחה עם אדם וגדי, וגדי מאוד עצבן אותך, כי הוא טען שזה פייק אהבה שלכם, וזה לא משהו שאתם באמת מרגישים. מה את חושבת על זה? אני חושבת שזה שטויות, ממש, כי אני לא יודעת כמה אפשר לשחק רגשות כל כך הרבה זמן למצלמות. אתה מסביר רגשות משיכה לבן אדם, זה משהו שאי אפשר לזייף. כן. וזהו, אני לא רוצה יותר מדי להסביר את עצמי, כאילו הוא יודע ואני יודעת וזה הכי חשוב, ומה שאנשים חושבים זה שלהם. שירלי, בלייב שאלו כפיר ופול, הם רמזו שנשארת בבית האח רק בגלל הזוגיות עם האדם. זה נכון? לא נכון? אני חושבת שזה ממש לא נכון, ואני חושבת שיש בי, הייתי שם בזכות עצמי, נבחרתי מבין אלפים, בואו לא נשכח את זה. וזהו, ואני מאמינה שהם יצאו לפניי, ואני לא יודעת מה עובר עליהם, אבל אני שולחת להם רק אהבה וחיבוקים, ותהיו חזקים חברים שלי. כן. מה את אומרת, אדם ייקח את המיליון? הלוואי, כל כך מגיע לו, הוא באמת, הוא בין האנשים, לא בגלל משהו, אתם לא ראיתם אותו איך הוא מתנהל בבית, הוא הבן אדם הכי בוקר בעולם, הוא לוקח את המשחק הזה הכי בפרופורציות, ואני חושבת שמגיע לו מאוד. את חושבת שהקשר בין נועם וניר יכול להצליח בחוץ? אני לא יודעת, אני לא במקום של לשפוט, אבל אני מאחלת להם בהצלחה. אם ניר שם עדיין, לא יודעת מה קרה לנועם שפתאום היא מחכה לו, אבל שיהיה להם המון בהצלחה. טוב, שירלי. תודה רבה. תודה רבה. מחר נהיה כאן באותם שעות. בתוכנית חדשה. בתוכנית חדשה. עם אורחים חדשים ומגניבים. ממש אבל. אז אנחנו נתראה. אוהבות אתכם. ביי יוש.